אם אני שם את זה בתוך התיק? לא, בתוך התיק נראה לי מוגזם קצת. לא, אחי, זה פתוח אבל, כאילו פתוח. בוא נראה, נו. שים את זה פה ככה. טוב. זהו, צ'ר, אני אקרא לה. צ'ר. מה, סגרת אותה בשירותים? יא מניאק. איפה כתוב? הנה, לא מפריע לה לזוז. קובי הגרוע, תן לה אתגר. נראה לי כבר היא... היא לא מצאה אותה. כי היא לא רואה את זה פשוט. היא לא צריכה לראות, גם שם היא לא ראתה, היא הריחה אותו. ראיתי איך היא מריחה אותו. היא בכלל לא משתמשת בעיניים שלה, אתה לא מבין? נק. פשוט ענק. אחי, לא רע ממטר, היא פשוט מריחה עם האף, זה מדהים. איזה קטע, יאללה, היא עובדת בצורה אחרת לגמרי. אחי, אתה חייב לצלם אותה גם שם, אתה סתם מתעצל. אתה לא מבין איך היא קופצת כאילו על הדלת ומסתכלת. צ'רלי, איפה כדור? איפה כדור, צ'רלי? אחי, אתה חייב לצלם אותה שם. קטע היסטרי. היא מצאה את זה. רגע, היא לא סגורה. לא, מה זה לא סגורה? אחי, היא מקשקשת בזנב, זה הסימן שלה. לא, היא לא סגורה. ראיתי שהיא לא סגורה. אפ. צ'רלי מותר. אפ. קדימה, אפ. נו, אפ. אחי, הפסיקה לחפש, נו, לחפש, היא מצאה את זה. יש מצב. צ'רלי, איפה הכדור? איפה כדור? נו, הנה, בבקשה, היא מצאה. איפה כדור? נו, איפה כדור? גילה. צ'רלי, אפ. קדימה, אפ. כלבה טובה.